היי חברים וחברות, מה קורה? אז היום אני פותחת את התיק משוקולד שבפנים יש מלא ממתקים ואני פותחת אותו עם בנות דודות שלי. תגידו שלום. שלום. ונתחיל. אוקיי. אז עכשיו פתחנו את האריזה. נשים את זה פה. ועכשיו נביא כלי כלשהו ונפתח ונשבור יותר נכון. יופי. אוקיי, ועכשיו הבאנו כפיות. הנה, תראו את הכפיות שלכם. אוקיי, ועכשיו אנחנו נתכונן לשבור. 3, 2, 1 ו... טוב, אנחנו תביאו את הכפיות. אוקיי, תביאו את הצלחות שלכם. יאללה, נתחיל. הנה נגיד שלא די עכשיו. נניח את כל השוקולד. זה ממש יתפרק. אוקיי, טוב. וככה יצא, נעשה לכם טעימות של השוקולד. אוקיי, וזה כל החתיכות. תראו. אוקיי, תראו. אוקיי, עכשיו אני אחלק את זה ל3 וניתן. 1. הופה. 2, וזה שלי. אוקיי, עכשיו תואמות ונחזור אליכם. אוקיי, 3, 2, 1. אוקיי, נתנתי ביס. רגע. הנה, גם בדודה שלי, וגם בדודה שלי השנייה. ואוקיי, זה ממש מתוק, ממש. כן. כאילו, זה טעם תות כזה. אבל זה ממש טעים. ניתמתם ממתקים ונחזור אליכם. יאללה ביי. אוקיי, וזה הממתקים שלנו. ואני חושבת, כאילו, תגידו לי... כן. אני כולם חושבת מכירים את זה. נכון. כולם מכירים את זה כבר. כולם מכירים. את קוראת לי את המחשבות. וכאילו, תראו, כולם טעמו את זה, ובאמת שלא צריך לטעום את זה, כאילו, כבר. כן, חשבנו יהיה דברים שכאילו אף אחד לא טעם, אבל כאילו... כן, אבל כולם טעמו את זה. כולם טעמו את זה. אוקיי, סבבה, נתראה בסרטון הבא. ביי.